המשנה באבות אומרת ככה, רב אליעזר הכפר אומר, שלושה דברים מוציאים את האדם מן העולם. שלושה דברים צריך להיזהר שלא יבלבלו אותך, שלא יוציאו אותך מהעולם שלך. לא רק עולם הבא, העולם הזה. התאווה, הקנאה והכבוד. שלושה דברים. התאווה, הקנאה והכבוד. תבדוק, מה הורס לך את החיים? מה משגע אותך? מה מוציא אותך מדעתך? תאווה, קנאה או כבוד. אז תאווה, כל אחד מאיתנו צריך לשים את הגבולות שלו, לדעת מתי מותר, מתי אסור, מה אני יכול לשלוט על עצמי, אבל ברור שלא כל דבר שאני רוצה, מותר. תאווה. קנאה? מה זה קנאה? אמר לי פעם כבוד הרב, אני זכיתי לאישה ירושלמית וקיבלתי גם דירה בפרויקט. חבר שלו אמר לו, תקשיב, אני קיבלתי דירה בירושלים, אבל אישה פרויקט. מה הכוונה? כל אחד נראה לו שהשני מצליח יותר. הרבי מפרי משלן פעם שאלו אותו, תגיד לי, איך לא לקנא באחרים? אמרת, ראיתי פעם סוס? סוס ששותה מים מן האגם, הוא הרי רוקע ברגליו. אמר, למה? למה הוא רוקע ברגליו? אומר הרב, כי הוא רואה את הבבואה שלו בתוך המים. והסוס חושב שזה עוד סוס, שכביכול שותה לו מהמים. אז על מנת להפחיד אותו, הוא כאילו רוקע ברגליים. אין אדם נוגע במה שמוכן לחברו כמלונימה. אל תקנה בשני. הוא לא יכול לקחת מה שנקצב לך. שתי חנויות, אחת ליד השנייה. כל אחד יקבל מה שנקצב לו משמיים. אל תקנה בשני. ותאמין לי, אם היית מכיר באמת מה קורה איתו בחיים, לא היית מקנות בחיים. כי כל אחד עם החבילה שלו. ותגיד עוד על החבילה שלך. אז תאווה, קינה וכבוד. כבוד יכול לשגע אותך. קח דוגמה את המן. כולם, כל העולם, קוראים ומשתחווים להמן. הוא מגיע למקום כולם, כל הסינים. עולה. אלפים, מיליארדים. בוא, שחק, שחקת אותם. אחד לא קורע ומשתחווה לו, מרדכי. וכל זה איננו שווה ליומה. כל זה לא שווה לי, אחד לא קורע. אז מה? כבוד יכול לשגע אותך. בסדר, אז לא נתחיל את הכבוד המגיע לך. מי שצת זיזל בך, תיזהר. שלושה מוקשים יש לכל אחד מאיתנו. תאווה, קנאה וכבוד. תיזהר מהם. תיזהר מהם וקיבלת את החיים במתנה. בהצלחה.